שיעור בתרגום סימולטני מאנגלית לעברית. ביקשתי מכם להכין את הנאום של הילרי קלינטון בפורום סבן שנערך לפני כמה ימים בוושינגטון לתרגום סימולטני בעזרת האוזניות, וזה מה שאנחנו עומדים להתחיל לעשות. אז שיהיה לנו בהצלחה. תרכיבו אוזניות בבקשה. Thank you.
האינטרנט משמש שיחה ציבורית, הוא לא משרת חוזרת המסוימת, ואם אנשים רוצים להיפגש אונליין בכל יום, אנחנו צריכים חוזר שותף שאין חבר. לפני שנה אני מצאתי נקודת תקופה מלאה. ביקשתי להגן לזכות ממש אונליין ולא בעולם המציאות. תפסו בידע כמו שיש לי פה שמתפסו. אתה סבורי, כמו שאתה ראית אותו כי בכל האנשים עשית את זה גם